מוריי ורבותיי, כבוד ידידיי, רבנים הגאונים שליטה. האמת, אני מאוד ירא לדבר מול אבי עליו השלום, שהוא אמר פעם, כמעט אפשר לומר, ביום בחרותו, 70 שנה אולי, היה קשור עם רבי עזרא. הוא אמר שכל יום היה נמצא איתו וכל יום היה לומד ממנו. והוא מה שכותב בהספד שלו, כותב בספר, כותב בלשון כזה. הוא אומר, שאני ירא ופחד להספיד את מורי ורבי ובעזרה החכם שכל חכמי דורו היו נשמעים לו, כל חכמי הדור. הוא אומר על עצמו, מורי, שהיה איתו כל הזמן, אומר, אני ירא להספיד אותו. מה נאמר אנחנו? לא, אבל העניין הוא כזה. ההזכרה שעושים פה הופעת אחרי 50 שנה, זה לא הספד. זה לא הספד. רבותינו אמרו, הספד זה רק תוך 12 חודש. אחרי 12 חודש, אז לא רק הספד. ככה שאמר שאול המלך שלא נספד כהלכה, הספידו עכשיו, אמרו לא. עבר 12 חודש, עד 12 חודש נשמה עולה ויורדת. כל שכן אחרי 50 שנה, מה היה שנספד פה? אז אם היה שהיה נספד, בוודאי, טובה היא השתיקה. מה אני שאוכל לדבר? אבל אנחנו לא באים פה להספיד. אבל נוח יש לו נחת רוח שלומדים ממנו. לומדים מהנהגותיו. לומדים מתורותיו. זה המנוח יש לו, נחת רוח. וזה בשבילנו זה טוב. שאנחנו נלמד ונמשיך כמה שיכולים באותו דרך. דוד המלך אמר, אגורה באורך העולמים. שואלת הגמרא, איך אפשר לגור בשני עולמות? איך אפשר דבר כזה? שני עולמות לגור? אומרים שאדם הראשון, אם לא היה חוטא, מה היה עושה? אז מה היה אנשים שבארץ, מה זה כדאי לו? אלא היה עולה ויורד. אבל אחרי הפטירה של דוד האדם הראשון, אין דבר כזה. עולים בעולם, נמצאים שם, לא באים פה. אומר הבן אומר אבותינו, אומרים, שיגידו דבר הלכה משמו, בכאילו שאני דר בשני עולמים. דוד המלך לא רצה משום אופן לעזוב את העולם הזה, למרות כל הצרות שהיה לו. ושיוצא לעשות נחת רוח לבורא. כשאדם בעולם האמת לא עושה נחת רוח. במתים חופשי. אבל פה האדם עושה נחת רוח. אבל בזמן שעומד יגידו דבר הלכה מפיו, אז נמצא שעדיין עושה נחת רוח, וזה השמחה של הרב. שמחתו של רבנו, לא שאנחנו נספיד אותו חס ושלום. לא ראויים, לא ראוי אני בוודאי. אבל ללמוד ממעשיו, ללמוד מהנהגתו. כמו שהגמרא אומרת, דוד המלך אמר שיגידו דבר הלכה מעצמו, ויספות אותם רבבות בקרב שאילו חי. זה השמחה של הצדיק. דוד המלך סבל הרבה צרות בעולם הזה, אבל היה לו הכל כדאי, רק בשביל לעשות נחת רוח לבורא. אם אנחנו לומדים מהנהגותיו של הרב, ומדרכיו של הרב, וממשיכים בדרכיו, זה היה נחת רוח לו, והוא ידע להתפלל עלינו ועל הישיבה שלנו. אני בא לא בא לומר עכשיו, לדבר על הישיבה עצמה, שברוך השם, שהישיבה הזאת לא זזה אפילו כלשהו ממה שהיה גר בנו בעזרה. משהיה הישיבה בעזרה, אותו דרך, אותו עניין, אותו דבר בדיוק.
כל ואני לא מדבר על ישיבות אחרות, אני מדבר על הישיבה שלנו. לא באתי לדבר על ישיבות אחרות. הישיבה שלנו לא זזה ככיוב זה. ומחודש ניסן, פה הוא ממשיכים ללמוד הזין בניסן, כך היה אז. אחרי פסח, באים תקף. אחרי הסמוכה, כבר באים לישיבה, עד היום. ואם תאמרו לנו, אולי הבאים באים בכוח? לא נכון. תבואו ותראו באיזה שמחה הם באים. באיזה שמחה. לא יאומן כי יסופר. דבר שיודעים את העמידה לגלויה. תבואו ותראו. איך הכוח הזה בא? מאיפה בא הכוח הזה? בא מכוחם של הצדיקים הראשונים. רבנו עזרא המשיך את הדרך הזאת. לעשות כך, וזה נמשך, וזה עדיין ממשיך, וזה נחת רוח לרבנו עזרא. הגמרא אומרת, שפיותיו דובבות בקבר. מה זה שפיותיו דובבות? שפיותיו דובבות שלומדים ממעשיו, מתורתו, מהנהגתו. הוא היה לא רק בתורה, אלא גם בתפילה. סיפר לי אברך. אומר לי פעם, בעזרה קורא אותו, היה אברך עוד צעיר. אתה מכיר את רבי אברהם? רבי אברהם רפול. אמר, תלך, תגיד לו שאני קורא לו. רבי אברהם רפול היה אדם זקן, צדיק, חסיד. מה אברך הזה הצעיר, בחור צעיר היה? אמר לו, בעזרה קורא לך. באיזה חשק, באיזה מרץ, הלך. אמר לו, אתה גם זקן. אמר לו, זה רבנו עטה את ראשינו. ומה בא אמר לו? אמר לו, אתה תהיה שליח ציבור. כל ערב ראש חודש, היו באים פה, חוץ מהלימוד, מתפללים. כל משמעה ברית. ועד היום, ברוך השם, ערב ראש חודש, ממשיכים את הדרך הזאת. זה היה בעזרה עתיה, לא רק בלימוד. כולם סיפרו על הלימוד, אבל גם על התפילות, כל ההנהגות שהיה פה. הגמרא אומרת, ביום שרבינו הקדוש נפטר, באותו יום עשו יום תענית, הגמרא אומרת בכתובות, עשו יום תפילה, רבינו הקדוש נפטר, רוצה להיפטר מן העולם, עשו תענית, עשו תפילה, התפללו. מכל כך אהבת הרב רבינו הקדוש, אמרו, כל מי שיאמר, נח נפשי דריבי, ידקר בחרב. ככה אמרו. לא יכולים אנחנו לסבול שרבנו הקדוש ייפטר מן העולם. שואל החתם סופר, מה זה? אז מה הם רוצים? שלא יגידו שנפטר, אז מה יהיה? לא יעסקו בכבודו? לא יחברו? לא יעשו? איך יש הדבר כזה? איזה דברים כאלה אומרים? כל מי שאומר את זה ידקר בחרב, מה הדברים האלה? איך אומרים דבר כזה? אומר החתם סופר, הפירוש ככה, כל מי שיאמר נח נפשי דריבי, רוצה לומר, נכון, רבנו הקדוש היה סובל איסורים, רבנו הקדוש ביקש איסורים. ומרים את הידיים שלא אמר לו נהניתי, למרות שהיה שעיר נשיא עם ישראל. היה בצער גדול. עכשיו כולם אומרים הוא ברוך השם, נח נפשי, גמרנו, אין לו צרות. יזה יזכר בחרב. הצדיקים אמנם הגוף נח, אבל הנשמה לא נחה. הצדיק הולך לעולם האמת, הוא מתפלל על התלמידים שלו, הוא מבקש רחמים על עם ישראל,
אז איך אתה אומר להתדכא בן אתה אומר נח נפשי? אין פה נח נפשי. ככה אני אומר רבינו בעזרה. כל הצדיקים שמה, לא נעים את עצמם מלהתפלל. אם בשבעה פה זכינו, בוודאי זה רק בזכותו של הרב. בוודאי, וגם הרב עומד ומתפלל. אומר ברוך השם, השבעה שלי מתמלכת אותו הדרך, אותם הדברים, אותו תפילה בערב ראש חודש, אותו דבר בין הזמנים, קצר קצר מאוד, וכל הדברים האלה. אז זה מה שאומר, כל מי שיגיד נח נפשי, הוא לא נח נפשי. זה אנחנו יכולים, כן יכולים להגיד, זה לא הספק, אלא זה לימוד, ללמוד ממנו, שכמו הישיבה הזאת להמשיך, להמשיך בתורה גם בין הזמנים, אין בין הזמנים. מה פוש בין הזמנים? מקדש ישראל והזמנים, אין בין הזמנים. גם בין הזמנים צריכים להתקדש. וברוך השם, פה עומדים בשמחה, אם הייתם רואים איזה שמחה באים. איזה שמחה. ואנחנו עושים מסיבה ביום האחר שבאים. ומדברים עם זה מהרב שדורש ומעודד. וכולם באים בשמחה, מערים, מחוקות. וככה אנחנו צריכים לראות. זה הלימוד שנוכל ללמוד מהרב. זה יכולים ללמוד. לבוא ללמוד מהרב אנחנו צריכים. אבל לא להספיד את הרב. בלב הכי לא שייך הספיד. ומי יכול להספיד? ומי יכול לדבר? כתוב שצדיקים אין להם מנוחה, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. אומר בחיים פלאג'י, פירושו ככה פירוש. איך זה אין להם מנוחה? כוונה שהם הולכים מתפללים. מתפללים על עם ישראל. הולכים ומתפללים. אומר שפעם היה עצרת גשמים, הלכו אצל בחיים פלאג'י, אמר ככה אתה פירשת. כן? מתפלל עלינו, מתפלל ובאו גשם. גם המצב שהיה היום, המצב הנורא שהיה במירון, בוודאי שרבנים התפללו. אנחנו לא יכולים לדעת מי עמוד בצד השם, מה שקרה. אנחנו לא מבינים את הדברים האלה. אבל אולי אם אפשר, אפשר, לא אפשר, לא אפשר. מי יודע איזה גזרה גדולה הייתה לעם ישראל. הוא בא רבי שמעון בר יוחאי, וראה שזה אין מה לעשות, רק זה הדרך. בוודאי. הצדיקים התפללו, בוודאי, כולם התפללו. אבל היה גזרה. ומה עלינו לעשות? דווקא אברך אחד בא ושאל, טוב, נורא מה שאלה, תגיד לי, מה יש לה לעשות? כל כך נהניתי מהשאלה הזאת. מה עליי לעשות אחרי כל הצרות האלה? אחרי המצב הזה שהיה. ודווקא ידוע שדווקא במערה של רבי שמעון היה הרבה ניסים, תמיד מספרים על ניסים מיוחדים. וככה היה. מי יודע אם לא הייתה איזו גזרה גדולה? אני לא יודע מה, אנחנו לא יודעים. אבל אני אומר, אם אפשר. בדעה שהייתה איזו גזרה גדולה, ולא היה אפשר למנוע את הגזרה הזאת. עד שרבי שמעון בן יוחאי אמר, נו, מוכן כך. אולי אפשר להגיד כך. ונראה לי כך. כי מה עלינו לעשות? אמרתי לו, תשמע, כל הלכה שכתוב ברבי שמעון בן יוחאי, תעשה ותעשה אותה. אנחנו רואים, רבינו משמעון בן יוחאי, כמה היה חשוב לו התורה. שהגמרא אומרת שאפילו היה תפילה, היה מעביר על התפילה, יש אומרים גם על קריאת שמע בשביל תורה. ובכל זאת, מה כתוב בגמרא? בזמן שהיו במערה, היו יושבים, היה יושב בתוך החול. בתוך החול היה יושב. ולמה? שהבגדים לא התקלקלו לו. הרי אתה פטור מתפילה. אלא זה היה צרה, צריך להתפלל. בנה שצריך להתפלל, צריך להתפלל. אז אם כמה צריכים להשתדל בתפילה, כמה צריכים להיזהר בתפילה, לשמור את הזמני קריאת שמע, לשמור את כל הדברים האלה. זה מה שצריכים ללמוד מרבי שמעון, והשמעון התפלל הלאה. ודבר עוד, כמו שהגמרא אומרת, שבזמן שהיה צער בישראל, אז היו עושים חצי יום של תפילה, וחצי יום היו רואים מה לתקן בדור. היום מה שיש לנו לתקן בדור, זה הכלי המשחית שיש היום. ידחו לדעת, וכל מי שיש לו את הכלי המשחית הזה, זה ממש הוא אוכל חזיר. אין הבדל בין אדם שאוכל חזיר לאדם שיש לו את הכלי המשחית. הרי כל כוחנו בתפילה. איך אפשר לבוא בתפילה אם אדם יש לו כלי משחית? יש כלי של עריות? הוא יראה בך אדמה ושב מאחריך. השכינה בורחת. הוא בורחת שיש שכינה, הוא בא בתוך הכלי, אתה מבא להתפלל.
לכן אנחנו עלינו לעשות, להתחזק לדברים בשמעון בר יוחאי, בתורה ובתפילה, שבשמעון בר יוחאי לא היה מפסיק בתפילה, ידוע שכל מה שהיו באים, בשמעון היה יושב וגורס. וגם כן, להיזהר בתפילה מה שצריכים להתפלל, חלילה וחס לבוא עם כן להתאמר בית הכנסת, או חלילה וחס לבוא בכן למקומות קדושים, וחלילה וחס שאדם יהיה לו את הכלי הזה. הרי אין הבדל בין לב של אוכל חזיר לאדם שאומר לו תטורו. והרי לו תטורו כתוב בתפילה. ובכן אוריי ורבותיי, קרה מה שקרה, עלינו להתחזק, עלינו ללכת בדרכו, ודאי שאיר בעזרה, ודאי שכל הצדיקים התפללו, התפללו, וגם בשמעון בר יוחאי התפלל. אבל היה גזרה. מה אנחנו יכולים לדעת מה הגזרה? יכול להיות שהשם ישמור, אנחנו לא צריכים להתפלפל מה הגזרה, אבל אנחנו צריכים להתחזק. עלינו להתהלך בדרכו של הרב, כמו שהמחשבה ממשיכה את אותו הדרך, את אותו עד שמיים, אותם התפילות, אותם הלימודים, חלילה וחס לבטל תורה. היום בימים האלה כמה ביטול תורה היה בשביל הגזרה הזאת שהיה היום. והחבויה הזאת שיתבטל את הגזרה הזאת. כולנו נקבל עלינו אהבה ויראה, כמו שבעזרה היה מעמיק ומעריך בתורה, מעמיק בתורה, עיקר התורה זה העמקות, אשרי מי שעמלו בתורה. הדרך, העמקות בתורה, ההחשבה בתורה, נשתך גם אם אנחנו נמשיך. נזדלל אלינו בתוך התפילה, נזדלל לא להעביר את הימים האלה בדברים בטילים, אלא נתחזק ונתחזק. נבקש מרבי עזרא תהיה עליו השלום, שימשיך להתפדר עלינו, שתמשיך הישיבה וכל הישיבות בדרך שלו, בדרך הנכונה, השם יעזור לנו, נתבטל עלינו כל מיני גזרות קשות ורעות, נגזור עלינו גזרות טובות, בזכות בעזרה, בזכות כל הצדיקים, נזכה לגאולה שלמה, משיח צדקנו, אמן ואמן.